כל כך הרבה דגים בים, כבר טבעתי עכשיו, אתה תצלול עד אליי. קוראים לי בשכונה מלכת השושנים, כל מה שבא ליד אני הופכת לקוצים. רצה כבר שבועה בשדרות של תל אביב, שלבבות אני שוברת כתחביב. קוראים לי בשכונה מלכת השושנים, כל מה שבא ליד אני הופכת לקוצים. רצה כבר שבועה בשדרות של תל אביב, שלבבות אני שוברת כתחביב. תמיד הוא בא אליי, אוסף אותי עם ווד של מלך, אני עושה לו פטוש. כמה זמן פיצה חריה תגיע? אני רעב. מה פיצה חריה? כאילו מופיקים בינה עכשיו לפה את עדן בן זקן, פתאום אין לה כסף לדומינוס. איזה פרסית, מטומטמת. כן, סתום את הפה, אני רוצה פיצה, רעב אני. שלום לכולם, תודה שבאתם לבת מצווה בחסות הג'חנון של מופי. טוב, עכשיו נפתח את המתנות. לה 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 לה. רגע, איפה הפיצה? מה? פיצה חריה עוד לא הגיע? מה? קיבל, עיר, גושדן, מאכל, ג'חנון, ניצחתי, תביאו את הכסף. טלפון, שושנה, טלפון. הלו. מטומטמת, איפה הפיצה? ארתור עוד שנייה מתאבד ברעב. נו, מה את מפריע לי עכשיו? פאקינג נר ראשון של חנוכה, נר ראשון, את מפריע לי במשפחה. חוץ מזה טעית בכתובת שנתת לי, כי אולי תימן 6. מה, את מפגרת? פספסת לי מלא דלק באופנוע. מטומטמת. חצי מהפיצה הלכה לפח. צחקתי, מפגרת. אוי, סתמי את הפה. טוב, תביאי לי את הכתובת החדשה שלך. ותראה מה לקחת מחרטטת אותי שוב, שמעת? אני אכסח אותך, אני אשרוף לך את הבית. טוב, את מאחרת בשעתיים, ולפי החוק מגיעה לי פיצה בחינם. טוב? שום פיצה בחינם לא תקבלי, מפגרת. ניתוק! כלבש, תמות. ניתוק.